למה לא להגיע לסרט מטכ"ל, שייטת, שש תשע, שלדג, טייס, חובלים? הרי זה הכי נחשב, נכון? אני כל הזמן מדבר עליהם בסרטים שאני מעלה פה. אז מתוך הספר שלי, הדרך לקרבי, מי שעוד אין לו מוזמן פה למטה להזמין, יש פה בעמוד 91 משל שנקרא היי הג'יפ, אוקיי? ומה זה המשל הזה? אני אתמצת לכם בקצרה, מי שמכם רוצה לקרוא, יש בספר המון סיפורים ומשלים לחיים בכלל. יש הרבה אנשים שבוחרים בחירות בחיים שהם לא אסמך מה שמתאים להם, אלא על מה שמקובל, מסתכלים, מה נהוג בשכבה, לאן כולם רוצים ללכת, יאללה אני גם הולך ליום סרות, יאללה אני גם הולך לגיבוש. תעצרו, תעצרו שנייה. אל תקבלו, קבלו עצה ממישהו שיש לו כבר שערות לבנות. אל תקבלו החלטה בחיים לפי מה שמקובל אחרי אחרים. תנסו להקשיב לעצמכם, למה שמתאים לי, לך, לך, מה שמתאים לכם. זה לא פשוט חבר'ה. כי לפעמים התשובה שאתה מקבל זה לא בהכרח הדבר הפופולרי. ואני אתן לכם דוגמה על עצמי, משוקב החי, כבר דיברתי על זה בעבר. אז אמנם בשירות הצבאי בחרתי ב-669, שזו יחידה יוקרתית, אבל אחרי שהשתחררתי, ושם הייתי צריך לבחור באמת בחירה משמעותית לחיים עצמם, בחרתי בתחום הנחות ביותר. על מה אני מדבר? בואו נחזה שנייה שאלה, שאלת טריוויה, אלק, כן? מה המקצוע, המקצועות הנחשבים, מה המקצועות הנחותים יותר בחברה? איפה מדורג חינוך? ברור לנו לצערי הרב שחינוך נחשב נמוך. בשכר, בתנאים, בכל מה שאתם רוצים. מקצועות אחרים, רפואה, עריכת דין, הנדסה, הייטק, נחשבים הרבה יותר. אני חושב שחינוך צריך להיות בראש הפירמידה, אבל כנראה שיעברו עוד כמה שנים עד שזה יקרה. בתוך החינוך, בואו נלך צעד קדימה. איפה נתפס החינוך הגופני? בצמרת? בין מתמטיקה לאנגלית, למקצועות... מדעי החיים, ביולוגיה, פיזיקה? ממש לא. מדעי אומנים, תנ"ך, ספרות, היסטוריה? גם לא. חינוך גופני הכי נחות. הכי נחות. אגב, הסימן הזה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, שיעשה על הערוץ. אז אני בחרתי, אחרי הצבא, ללכת ללמוד בווינגייט, תואר ראשון בחינוך גופני, ואחר כך תואר שני בחינוך גופני ובמינהל חינוך. ובחרתי בחירה, חבר'ה, בחירה אמיצה, למה? זה לא יקרתי, לא נחשב. מה הדימוי של מורה לחינוך גופני? משרוקית, סטופר, יאללה, תרוצו, קחו כדור, נכון? נכון? תגידו את האמת. אבל אני אומר לכם, בחרתי בחירה שלי טובה. אני אגב מורה אחר, כך אני מאמין, ואני גם, סליחה על חוסר רצינות, מקבל פידבקים על זה. כי מבחינתי החינוך דרך הגוף זאת המטרה. כלומר, לא סתם לעשות יותר שכיבות צמיחה, מתח ולרוץ, אלא הרבה מעבר, זה לפתח תחושת מסוגלות ועוד, אבל זה לא עליי עכשיו, זה עליכם. אני רוצה שתבחרו בחירה שמתאימה לכם. אל תלכו אחרי מה שנוצץ, מה שמקובל, מה שנהוג, מה שכל החבר'ה בשכבה עושים. תנסו לבחור בחירה אמיצה, מה שמתאים לי, לכם. חבר שלי ירון, לפני הצבא, אמר לי, תשמע, אני יכול, אבל לא מתאים לי לרוץ בג'בלאות עם 30-40 קילו עליי. אני מתאים לי להיות מפקד. הלך לשריון, סיים את המסלול, היה ממם, היה ממפי, אני באתי לבקר אותו כבר אחרי שהשתחררתי עם החניכים של המחזור השני שלי, ב-1987-8, הייתי בהלם, בהלם. פתאום אתה רואה את העוצמה, את הכוח, אתה מבין דברים אחרת, אתה מתחיל להבין. אבל תזכרו עוד פעם, אני לא נגד ללכת ליחידות כאלה, ממש לא, אתם יודעים, רוב הסרטים שלי עוסקים בזה, אבל אני רוצה שתחשבו. עכשיו תשאלו, רגע, אז אם אני רוצה, לא רוצה, סליחה, ליחידה מובחרת, אז למה לי להגיע אליך? או, אז אני מצרף לכם תכף תראו את הסרטון, ואני מחבר פה איזה סרטון שקיבלתי לפני שבוע מחניך, ותבינו למה. כי מבחינתי המסגרת שאני בניתי ומנהל כבר 36 שנה, היא לא רק על להגיע ליחידות מובחרות או אפילו קרביות, אלא לקחת בן אדם במצב X ולהביא אותו למצב Y. באמונה שלו, ביטחון העצמי, בתחושת המסוגלות, בערכים שלו, ואז הבן אדם יוצא לחיים, ולא משנה מה הוא יהיה, אם זה יהיה תומך לחימה או קרבי או יחידה מובחרת, הוא יקבל ערך אדיר לחיים שלו, ואני יודע את זה, כי אני בקשר עם אלפי בוגרים שלי. תשאלו את עצמכם שאלות, תשאלו אחד את השני, חברים, תשאלו, אחי, למה אתה רוצה להגיע לסיירת? אבל למה? ברגע שהחופרים לעומק, פתאום מתגלים דברים שלא תיארנו לעצמנו. ואז אנחנו מדייקים את הבחירה שלנו.
רב אלוף אביב כוכבי הרמטכ"ל, שאגב היה במחזור גיוס שלי, טבע ערך דייקנות. מה זה דייקנות? להיות מדויק גם בבחירה שלך. תבחרו בחירות שמדויקות לכם, לא להורים, לא לסביבה, לא לחברים, לא לשכבה, לכם. כי אם אתם תבחרו בחירות מדויקות בחיים, אתם תוכלו להגשים את עצמכם, תוכלו לשאוף למצוינות. אם בחרתי להיות רופא ולא בא לי ולא מתאים לי ואני שונא את המקצוע, אני אהיה רופא טוב. אם בחרתי להיות בהייטק, או אם בחרתי להיות ביחידה מובחרת, וזה לא מתאים לי כל מה שיש שם, אפשר לברר עוד פעם בספר שלי, יש הרבה פרטים, אז למה להיות במקומות שלא מתאימים לכם? אתם רוצים להיות במקום הנכון והמדויק. מהו? תחפרו. תחפרו. בספר אני נותן רשימה של דברים. מה חשוב לכם? מה הדברים שחשובים לכם? תסתכלו על הרשימה ותבחרו, ולפי זה תכוונו את הכיוון שלכם. לא בגלל מה שיוקרתי, אלא בגלל שמתאים לכם, מה שמדויק לכם. אז שתהיה לכם בחירה מתאימה, מוצלחת לכם. זמנים לעשות סאבסקרייב ולייק. יש לכם כל טוב ולהתראות.